איפה הפגזים שאפשר לברך עליהם? אז הכל ככה, זה 10 שקלים, 30 שקלים, ויש לנו מבצע חדשים שהגיעו הצהובים, 2 ב-100. לעזה באהבה מדודי דנינו, הסוכן ישראל הכי גבר בארץ, מזל טוב. תקשיבו, מה זה? פתחתם פה מפעל. מה אפשר לאחל לנחסים כאלו? אפשר לקלל בדיגיטל? כן, כן. טוב, אני רוצה שנשלח להם את זה כמה שיותר מהר, חבר'ה, עכשיו. יאללה. אז יאללה. יאללה, חבר'ה, עוד פגז, עוד חנה. יאללה, פגז, עוד חנה. יופי, תיתן אותו. 2, 3, שגר. יאללה, רבה. 2, 3, תכניס להם. 2, 3, בא לי לקפלל. 2, 3, בא לי לנפל. 2, 3, בא לי להריע להם. כל הכבוד. איזה צוות.